אני רוצה לחזור לסרטון שהפצתי על אהבה ולהסביר איזה קטע מתוך אהבה. לפעמים, אם אתה שואל בן אדם או נשאל אותך או אותך שמעבר למצלמה פה, כמה תחשבו על בן אדם או מישהו שאוהב אתכם, אבא, אמא, בעל, אישה, ילד, ילדה, מישהו בסביבתכם שאתם רוצים להרגיש שאתם מאוהבים הידם. מ-1 עד 10, כמה הם אוהבים אותך או אותך? עכשיו אתם יכולים להגיד 5, 10. בדרך כלל כשאדם אומר 10, אז הם מצוין, הכל טוב, הם באמת מרגישים שאוהבים אותם. אבל אם בן אדם אומר 4, 5, מה קורה? בן אדם רוצה או שיאהבו אותם ברמה של 10, ואם זה לא רמה של 10, בדרך כלל אם זה אוחז במספר 5, מה קורה? בן אדם אומר, זה 0, זה כלום. אין בן אדם שיכול לאהוב באמצע. ככה אנשים חושבים, שבן אדם הזה אוהב אותי טיפה, אז לא מרגישים מאוהבים. בוא ניקח לדוגמה, ילד להורה. לפעמים ילד אומר, אבא, לא אוהב אותי, אני יודע מה, אוהב אותי 5, במספר 5, אוהב אותי חצי כזה. אז ישר מה הוא מרגיש? לא אוהב אותי בכלל, זה 0, זה לא כל אהבה. אהבה זה צריך להיות ברמה של 10. אבל פה אני בא להסביר לכם שזה לא נכון. כי לפעמים בן אדם, הוא לא יודע לתת את כל החמש שפות שיש של אהבה לבן אדם. הוא לא יודע. יש אנשים שלא יודעים מה זה לתת אהבה. והם חושבים שלתת אהבה זה בדרך שלהם. ואתם לא, פשוט לא מרגישים את זה ברמה כזאת. ושם נוצר בעיה ואתם מרגישים לא אוהבים אותי. ובעצם זה לא נכון. אוהבים אתכם ברמה של 5, ככה אתם חושבים, אבל אצלם זה 10, כי יש מה זה נתק. הם לא יודעים פשוט מה זה לאהוב במשמעות שזה מדבר עליכם. אז לכן, אם מישהו אוהב אתכם ברמה של 4, או 5, או 6, או 7, אל תגידו, הם לא אוהבים אותי בכלל, כי זה לא נכון. הם אוהבים אותך או אותך ברמה של 5, אם זה הסולם של 1 עד 10, הם אוהבים מאוד. פשוט הם לא יודעים להראות את זה. אם אתם יכולים להשתמש באחד הכלים של 5 שפות אהבה ולהגיד להם, תשמעו, השפה שמדבר עליי זה השפה הזאת. נכון שיקח להם זמן ללמוד וליישם את זה, אבל אתם פשוט תעזרו להם להבין שזה הדרך שאני מרגיש שאוהבים אותי. ואתם יכולים לעשות הרבה תיקון חוויות, זה נקרא. פשוט, אם מישהו גם, אתם לא חייבים לתקן אותם, אבל אם מישהו אוהב אתכם, ואתם לא מרגישים את זה ב-100%, ב-5%, תודו להם על זה. תגידו תודה. אני יודע אצלכם זה ב-100%, אבל אצלי זה 5%, אבל אני מודה על ההרגשה הזאת שאתם אוהבים אותי.